בסרטון זה נדגים את החיבור לקסדה והפונקציות השונות של זרוע שחה דור 2. ראשית, נחבר את השחה לזרוע. את המסילה שבתחתית השחה נשחיל אל תוך מנגנון הנעילה, כך שהעינית פונה לכיוון העין, עד שמגיעים בסוף המסילה. כעת ננעל את השחה על ידי סיבוב הידית לכיוון הרחוק מהעין. בקצה התנועה נדרש להפעיל כוח לנעילה. בקצה הידית קיים חור קטן אליו ניתן לשפצר חוט ולהקל על הפתיחה של המנגנון. הזרוע מאפשרת לכוונן את מיקום השחה במדויק אל מול העין. על מנת לכוון את הגובה, מעלה-מטה, יש לשחרר מעט, חצי סיבוב ולא יותר, את שני הברגים האלה. להביא את השחה לגובה הרצוי ולנעול חזרה. על מנת לכוון את ההסטה, ימין-שמאל, יש לשחרר מעט, חצי סיבוב ולא יותר, את שני הברגים החיצוניים האלה. להביא את השחה למקום הרצוי ולנעול חזרה. אין לגעת בבורג המרכזי. על מנת לכוון את הזווית ביחס לאופק, יש לשחרר מעט, חצי סיבוב ולא יותר, את שני הברגים הקטנים שמצידי הזרוע. להביא את השחה לזווית הרצויה ולנעול חזרה. חשוב מאוד, אין לגעת בברגי הציר הגדולים. על מנת לכוון את המרחק מהעין, קדימה ואחורה, יש לשחרר מעט, חצי סיבוב ולא יותר, את שני הברגים החיצוניים האלה. להביא את השחה למרחק הרצוי מהעין ולנעול חזרה. גם כאן אין לגעת בבורג המרכזי. לכוונון עדין ומהיר יותר, ללא צורך בפתיחת הברגים, ניתן לפתוח מעט את הנעילה של השחה, להזיז את מנגנון הנעילה יחד עם השחה ביחס לחריצים בזרוע ולנעול שוב. הזרוע מגיעה מותאמת לשימוש בעין ימין. ניתן להחליף לעין שמאל באמצעות פתיחה של 3 ברגים. ראשית, נפרק את שני הברגים החיצוניים לגמרי. לאחר מכן, נשחרר את הבורג המרכזי עד שניתן יהיה לסובב את הפלטה המרכזית סביב צירה. כעת, נהדק מחדש את הבורג המרכזי ונחזיר את שני הברגים החיצוניים למקומם.